מסתובב, תופס, אחלה. ומפה מחבר ידיים, ואני עולה. אוקיי, פסי, מכניס ברך, חזרתי לגב סגור. איפה שהייתי. סוגר עם הרגל, מחבר, נופל, סוגר, הולך הצידה. אנחנו פה, נכנס מבפנים, היד שלו הגיע לאמצע. זה הולך הצידה ומושר, שצמוד, שלוי מרווח. מעביר את הרגל צמוד, לחץ עד למטה, לא סוגר, לחץ, אוקיי? אני מפה, אני עושה הכנעה, אוקיי? עכשיו מפה, הוא מוציא את היד, שים יד עליי, דחוף, הוציא את היד, מחזיר את הרגל, מעביר את היד, תופס, מסתובב, תופס, הכנעה. נניח הוא הוציא את היד, אוקיי? דוחף את הראש, פותח, ואני מתחיל ללכת הצידה. זורק רגליים כדי להתיישר, תופס את האנדרוק, ומפה מחבר ידיים, ואני עולה. התחלתי את האומופלטה, ואנחנו פה, עוד לא עשיתי את זה, הוא כבר קופץ. אוקיי? ישר אני עושה שני ידיים על המותניים שלו, רגל בסיס, מוציא את האגן, את הישבן, שימו לב, מוציא, מכניס ברך, חזרתי לגב סגור. אנחנו פה, תופס שעון, עולה, תופס שעון, אני נופל למטה, לא איפה שהייתי. אני הולך לצד, כדי שהראש שלו תחזור איפה שהייתי. סוגר עם הרגל, הכנעה. אני בא לעשות את זה, לא יוצא לי. חוזר, תופס, מחבר, נופל, סוגר, הולך הצידה. כל פעם, פעם אחת אתם עושים את כל הסדרה שאתם מכניעים, ופעם אחת אתם עושים את כל הסדרה שהוא יוצא. ואתה לא מסמן, הבנת? הבנו?